כשהייתי קטנה קשרו אותי לכיסא ועקרו לי 2 שיניים. מה זה היה לי מאוד מאוד קשה להגיע לרופא שיניים. ויום אחד התייעצתי עם פמלה, ואמרתי, תשמעי, אני לא יודעת מה לעשות. היא אמרת לי, תעשי נעים שקט רגוע. ומאז, כבר 3 שנים, אני עושה טיפולי שיניים, עושה את ההרפאיה לפני, אני נמצאת במקום אחר, ואני עושה טיפולי שיניים, בלי הרדמה, בלי כלום. שמעתי במשך החיים שלי על הרבה שיטות, על הרבה דרכים, אבל זה היה משהו שעוד לא ראיתי. אני זוכרת שזה היה משהו חדשני, משהו אחר, משהו שאני לא הכרתי לפחות. חיפשתי גישה, ואני קוראת לזה גישה, כי גישה זה דרך של חיים. זאת לא שיטה. שיטה, אתה משתמש, אתה עוזב. פה זה גישה, זה אורח חיים. הצוות פיתח טכניקה ייחודית שנקראת מייקרו-קאמינג, שמאפשר לאדם, בכל מקום שהוא נמצא, לא משנה איפה ומתי, להתחבר לאותה חוויה שהוא חווה בתוך המרכז. באמצעות שימוש בטכניקה מייקרו-קאמינג ניתן לאדם במצבי לחץ לחזור למצב של רגיעה ולהגיע לשקט פנימי באופן מיידי. לא משנה מי אתה, אם אתה קטן או גדול, איזה דת, איזה צבע, אם אתה דתי, חילוני, זה לא משנה, זה חוויה שכולנו זקוקים לה. לומדים ומתרגלים את טכניקת הרגיעה בחדר מיוחד ומקסים שמיועד לכך, וגם על ידי תרגולים בבית. הטכניקה ביסודה מבוססת על התניות כמו בתורה של פבלוב, מספיק גירוי מסוים כדי לחזור לאותה חוויה של רוגע ושליטה. יצא לי להשתמש בזה אצלי בעבודה, או אפילו בבית. אמרתי, אני חייב לעשות את זה, כי יש המון מצבים שאני באמת קצת מאבד את השליטה, ואמרתי, אני אנסה את זה על עצמי. ניסיתי לעשות את זה, וזה הביא אותי לרמות ריכוז שמהם חשבתי על פתרונות אחרים. במרחב השקט נותן מענה לחוסר גדול בתרבותנו היום. נותן לאדם לחוות תחושה של ביטחון, אכפתיות ושקט. גולת הכותרת לצערי הייתה במלחמה, שילדים תרגלו את הנעים שקט רגוע, שזה עזר להם לצאת מהלחץ, וקיבלנו דיווחים מההורים לגבי הקטע הזה. באמצעות שימוש במילות המפתח שנאמרות בלב או בקול, ניתן להפחית את הסימפטומים הגופניים, הרגשיים והמנטליים בעקבות מצב הלחץ. כשאני כועסת, אז אני נרגע מזה. כל האחים שלי עצבנו אותי כזה, אז התחלתי לריב איתם, אחר כך הלכתי לחדר ועשיתי נעים שקט רגוע, ואז זה הרגיע אותי. פתחו לי את הבטן מקצה לקצה, עם מלא סיכות בבטן, אמא שלי הייתה שותפה בתהליך, ואורן, הבת שלי, הייתה שותפה בתהליך של תגידי את הנעים שקט רגוע, זה עושה לך טוב, לא צריך עכשיו את המורפיום שהם ייתנו לך, את הזריקות בשביל שהיא לא יכאב לך. ובאמת ההתמודדות עם הכאבים הייתה כל הזמן לחזור על הנעים שקט רגוע, נעים שקט רגוע, ואיכשהו משהו מאיזשהו מקום שאני כל כך לא הבנתי מאיפה, הנעים שקט רגוע זה לוקח לי את הכאב. היו לי כאבים איומים ולא יכולתי לקבל משככי כאבים כי יש לי רגישות לתרופות, אז פשוט מאותו רגע שההרדמה פגה, לא הפסקתי להגיד נעים שקט רגוע עד לפנות בוקר. באיזשהו שלב אפילו אמרתי לבעל שלי, אתה יכול לישון, אני כבר בסדר. התוכנית של במרחב השקט הוצאה למערכת החינוך למען שיפור האקלים החברתי והלימודי בבתי הספר ובגנים. מיד ראיתי את הפוטנציאל ומיד הערכתי שזה מאוד יכול להתאים למוסדות החינוך שלנו, גם לעבודה עם ילדים וגם לעבודה עם הצוות. זה התחיל מהמקום שחיפשתי פתרון לילדים של בעיות של קשב וריכוז. מאוד היה לי קשה לשבת מול הורים, לשלוח אותם לנוירולוג, לדעת שהם נותנים להם את הריטלין, ובזה כאילו פתרתי את הבעיה, אני השקט בכיתה, אני לא האמנתי בזה.
חיפשתי איזה כלי אחר שילד יוכל לעבוד איתו ושייתן לו מענה לגבי עצמו. התחלתי עם כיתת בנים, כיתה מעורבת עם בעיות התנהגות מאוד מאוד קשות. כשכל הבית ספר צעק הצילו, מה עושים הילדים האלה, נכנסה הטכניקה והתחלנו להפעיל אותה. הורים היו מתקשרים ומספרים שילדים לפני טיול היו נלחצים, נסיעה ארוכה, אז הם היו עושים את השקט נעים רגוע, ילדים שהיו רבים עם אחים, אז הם לימדו אותם את הכלי, איך להשתמש בנעים שקט רגוע, למנוע מריבות בבית. כשהיו לי כל מיני מקרים של איזשהו תלמיד שנכנס למצב לחץ והתחיל לצעוק ולהשתולל ואף אחד לא יוכל להרגיע אותו, פשוט קיביתי את האור, שמתי את הדיסק ואמרתי לו נעים, שקט, רגוע, בלחש. בתוך כמה שניות הילד הפך להיות משהו אחר, הוא פשוט שכח מה עבר עליו, הוא היה מרוכז יותר לשמוע, לדבר. הצוות התחיל לשדר כצוות גישה של שקט, של התמודדות לא בעצבים, אלא ולהרגיע את הרוחות. והצוות הדביק את הילדים בשיטה הזו של בוא נתמודד עם זה בשקט. ולפתח פינות שקטות בגן, שילדים יודעים שזה גם מפלט. אנחנו מאוד מרוצים מהתרבות, גם בגנים, גם בבית ספר. אני מבחינתי מנסה לשווק את זה לקולגים שלי, כן, מהאינטרסים שלי, לא בשביל לקדם את העסק, כי להערכתי זה כלי פשוט שמשפיע במיידי. איך אחד מהגננות אמרה לי, זה אולי המתנה הכי יפה שהמועצה נתנה במסגרת ההשתלמויות שהמועצה נותנת. הייתה לי ילדה שאמרה שמזל שיש את החדר הזה בבית ספר, כי זה מה שמציל אותה ונותן לה את הכוח לקום בבוקר לבית ספר. השיטה הזאת הפכה להיות חלק בלתי נפרד ממני, והיא מלווה אותי יום-יום, וברגע שמתחילים עם זה, בבוקר כל היום נראה אחרת. זה הייעוד שלנו, להגיע לכמה שיותר אנשים ולעזור להם, להעצים את החיים שלהם ולנצל את הפוטנציאל שלהם. אמא צריכה ללמד את אבא, אבא בכלל לא יודע לעשות.